אתה לא צריך לדאוג. תמשיך לעשות מה שאתה עושה, לא צריך לשנות כלום. תמשיך לעשות כל יום אותו דבר מה שאתה עושה עכשיו. רק אל תצפה שישתנה לך משהו בחיים. איך עוד לא הבנת? תגיד לי. אתה באמת לא מבין שכדי לשנות משהו בחיים, אתה צריך להתחיל לעשות משהו חדש? משהו שעוד לא עשית? איך אתה מצפה שמשהו ישתנה לך בחיים? אם כל יום אתה עושה אותו דבר. אתה קם מאוחר, הולך לעבודה שלך, אוכל ג'אנק פוד כל היום, ומצפה לתוצאה אחרת. שלפי ההיגיון לא יכולה להיות. כדי לשנות משהו אתה צריך להתחיל מעצמך, מהפעילויות שאתה עושה במשך היום, ממה שאתה אוכל, ממה שאתה מרגיש. כל הדברים האלו אפשר לעבוד עליהם, ואני אגיד את זה עוד פעם, אתה לא צריך לעשות את זה מושלם. מה שכן אתה צריך זה לנסות, לפחות לנסות. זה לא כזה קשה. רק תתחיל לעשות משהו חדש שעוד לא עשית לפני זה. שיהיה לך בהצלחה, וביי גבר.